יאשפזו אותי בבית משוגעים זה רק בגללכם. נאוריי! תעשה אותי אילמת! מקלחת ולישון, קדימה! נגמרו אותי הילדים האלה. כן גברת אדל שרה, אין בית ספר מחר? יש שביתה? הכנת מערכת? אז למי את מחכה? שממת תבוא תעשה לך מערכת? מהר לקום להכין מערכת, מהר! כן, ואתה מה? אתה חושב שאני צוחקת איתך? עוד לא קמת להתקלח? אין בעיה. זהו, עכשיו נראה אותך בטלוויזיה. אין טלוויזיה, קום להתקלח! נגמרו אותי לפני שאני אגיע לגיל 50, נגמרו אותי. מה זה, מי התקלח אחרון? עוד פעם היא השאירה את השערות שלה ככה? נגמור אותה. תקשיבי לי טוב, גברת אדל. אם את לא תתחילי להרים את השערות שלך מהרצפה, נדחוף לך אותם לתוך הפה. קצת היגיינה, את בחורה. מה זה הדבר הזה? תשמרו על סביבה נקייה. מילא שאתם לא שומרים על הבית, אבל לפחות במקלחת. את רואה שערות, תרימי. גועל נפש, ילדה חנג'ה. נאוריי, הכנת מערכת? אתה לא מוצא את המחברת חשבון? איך תמצא? תסדר את החדר שלך, אולי תמצא משהו. כמו חירייה החדר שלך נראה. בטח, התרגלתם לחיים טובים, התרגלתם. רגע אבא שלכם יבוא. היום אני לא אחסוך ממנו כלום היום. בדרך כלל אני מרחמת עליכם, היום אני לרחם. כמו שאתם לא מרחמים עליי, אני לא ארחם עליכם. אני לא צוחקת איתכם, יהיו לזה השלכות. חכו תראו, במקום שתתני דוגמה לאח שלך. תראי איך את מתנהגת, תראי איך החדר שלך נראה. פלא שהחדר שלו נראה ככה? תתני דוגמה. ועל נפש של ילדים. תראי את זה. אחלה דרבו, אתה לא רוצה לקום? אני מעיפה לך נעל, תקום! תקום! אתם תגמרו אותי סופית. רגע נראה שאמא שלכם תמות, נראה מי ידאג לכם. יום אחד בלעדיי אתם הולכים לאיבוד, אתם הולכים. חכו יהיה לכם ילדים. את אותו דבר הם יעשו לכם. חכו תראו. נאוריי משה, מה אתה רוצה לאכול מחר לבית ספר? מה פריקסה? תגיד לי מה אני נראית לך מושיקרות? לך מעניין פסטרמה. מה אני בכלל שואלת אותך? אדל שרה, מה את רוצה לאכול מחר לבית ספר? זהו, כריך עם שוקולד? לא בא לך פריקסה, משהו? אתם מודעים לזה שכבר לא נעים לי מהשכנים ששומעים אותי צועקת ככה? תקום בבקשה, תתקלח. סיימתם המערכת? אז יאללה, למקלחת. למקלחת, אחותך בדיוק יצא, יאללה. עוד הפעם הדוד, ותסגרו את הדוד! אבא שלכם לא עבד בחברת חשמל 1000 פעם? לא, אני אגיע יום אחד לבית משוגעים. אני יום אחד אשתגע.